ערב שבת רבו ישי. גבלדק. אגוד ערב שבת. ש30 אנשים באים ב-2 אחרי הצהריים לפני שבת. זה קידוש השם. זה לצאת מה-comfort zone. זה הנחות. כן, כל יום, אבל בפרט בערב שבת. וזה מרגיש טוב, עושים משהו, למען הקדוש ברוך הוא, עושים, לומדים כל יום, זה גוואלדק. אני רק רציתי לשתף אתכם עם כמה תמונות מאתמול. אז קודם כל, זה השיעור אתמול בעברית, שזה היה ממש מצב כאן. זה הסיום בבית שלי, שבני אומר שהיה מעל 80 איש, הוא עושה אוכל 200 איש, אם אתם ראיתם את הסטייקים. אתמול היה סיום בטורונטו, תשימו לב, מאחורה, הנה, MDY, כתוב שם, טורונטו, זה הסיום שלהם. עכשיו אני רוצה להראות לכם מה הם עשו. בגלל שזה היה בבקה מהם שברים, הם עשו סיום עם בשר בשר. תשימו לב, מה אתם שימים לב כאן? אתם רואים את הסטייק כמו שצריך? זה הסכין, כל אחד קיבל כזה סכין, תסתכלו עכשיו, הסכינים. היה גם על העצב, על העצב גם היה MDY. כן, איפה? תראה, זה כתוב, זה הקשרות של MDY. ומהר מאוד, כי זה ערב שבת, זה שתי אנשים שרואים את השיעור, בדרך למקום יצא גדוי, שם ככה אומרים, לא יודע באיזה מטוס, לאיזשהו מקום. ליזנסק, אוקיי, נכון, זה היורצייט היום, רבי מלך מליזנסק. כאן הוא אומר שהוא כתב לנו שהיה לו את היום הולדת של שנה עם MDY, והוא רוצה להגיד לנו שהיה קשה להם להביא ילד, וסוף סוף היום הגיע, ככה הוא אומר, היום הגיע, והם הביאו, יש להם בן, שהוא יהיה, בעזרת השם, יום אחד, MDY-er, כך הם קוראים, אחד מהשבט. אז הוא אומר שאשתו לקחה את התמונה, שהוא עושה את הדף, ממש אחרי שהילד צילמה, מיד אחרי שהילד נולד, ופרי פוקס נדורים, דף בייז. הוא רוצה לדעת מתי הוא יכול להביא גמרה בחינם לילד. פיירלון, ניו ג'רזי, פיירלון, אפילו לא יודע מה זה בדיוק, שמעתי את זה פעם. טוב. רבו ישראל, אנחנו עוזים בבוב מציע דף ג'. יש לי שאלה על האוהלו. אם בן אדם אכל חלב בשויגג, כן? אכל חלב. הוא לא יודע שזה חלב, הוא אכל בשויגג, מה לא אחר? הוא הולך, הוא מביא קורבן. המקרה זה שהוא לא יודע אם הוא אכל חלב. עדים באים ואומרים שהוא אכל חלב. מה הכפרה שלו? עדים אומרים, האם עדים כמו שהוא, פחות, יותר, עדים יכולים לחייב מיסה? הם יכולים להגיד שהוא אכל חלב, לא? כן. לכאורה, כן. לא פשוט. יש לפחות שיטה אחת שאומרת לא. אז נראה. אנחנו אוחזים בלימה מסניסן דלא יקרה ביויסי. כן? זה 8 שורות למטה. אז עוד פעם, אזכיר לו, אילם אנחנו, שניים מוירזים בטלס. שני אנשים מוירזים בטלית, זה אומר אני מצוסיו, וזה אומר אני מצוסיו. זה אומר כולה שלי, וזה אומר כולה שלי, ולמדנו בגמורה שזה שתי מקרים שונים, אחד זה מציאה, ואחד זה מקח וממכר. גם למדנו שאי אפשר לקנות מציאה עם ראייה. אז אני אגיד לכם את העבוד שאמרתי היום בבוקר, שבוב מציאה, זה בעצם, מציא זה אמצעי, כן? בבא קמא זה הראשון, בבא בסא זה האחרון, מציא, יש מחלוקת, זה אחד ארוך, מחולק. אפשר להגיד שמציא זה מלשון מציא, מצאתי משהו טוב, כי בעצם, בבא מציא זה הקל, כן? לא כל כך שניים מוירזים, עבדתי עליכם קצת, אבל אין מציא, זה מפקיד, כן? זה מה שלומדים בחיידר, זה לילדים, זה קל וגשמק. אז זה מציע, אבל מציע אי אפשר לקנות בריאה, אי אפשר סתם להסתכל ו... או, זה נהיה שלי. צריכים לעשות קניין, צריכים ללכת ולקנות את זה. מה זה קניין? אז אני אומר דוגמה שבן אדם, הנה ערב שבת, ערב שבת, לבוא עכשיו,
לבוא עכשיו, בשעה כזאת, זה לעשות קין, זה לצאת מהאזור הנוחות, ולעשות קין, לא סתם, כן, כן, יש לי גמרא, קיבלתי בחינם גמרא, וסיימתי, עשיתי סיום. כשבן אדם נמצא באחד וחצי בבוקר, מגיע הביתה, נכנס לפיג'אמה, נכנס מתחת לשמיכה, וחם, גשמק, הולך להירדם, ופתאום הדפיקה הזאת בראש, כמו דפיקה בדלת, טק טק, הלו, כן, זה אני, שכחת לעשות את הדף, אוי ואבוי, עכשיו, עכשיו לצאת מהמיטה, טוב, מחר, נעשה את זה מחר, שתיים, לא, מי שיוצא אז, זה הקניין, זה מציע לא נקרנה בריאה, מציע, אפילו מציע, צריך לקנות בקניין. טוב, אז אומרת הגמור, לאי מהסיסן לא יקרה ביויסי. אתמול אמרנו שאולי המשנה לא בננס, אולי זה לא סומכוס. ותוך כדי הגמרא מביאה אותנו לכל מיני הלכות מעניינות שדרור דממוינו ומומן המטופוסופק חולקים, כל מיני דברים. ולנו זה נשמע מפחיד, אתם יודעים למה? כי בישיבה ישבנו על זה שבוע על זה ושבועיים על זה, וקיצור, תח תח, דרור דממוינו, טוב, עכשיו עוד אחד. אולי המשנה לא כמו רבי יויסי. דיקי רבי יויסי, הוא אמר, אם כן, מה יפסד רמי? אז על מה מדובר כאן? תראו איזה יופי, ממש כשמק. יש כאן אחד ששומר על כסף, כן? באים אליו שתי אנשים, לא בדיוק ברור לו מי מה, כן? לכן הם כאלה. סילואץ. אחד נתן לו 100, אחד נתן לו 200. ואחר כך, שניהם באים ואומרים, אני הזה שנתתי את ה-200. עכשיו אין לו מושג מי נתן לו את ה-200. מדובר, עכשיו הגמור אומרת, ונראה, מדובר שהם הביאו את זה ביחד, אותו זמן. כן, זה נתן 100 וזה נתן 200. מה הלוכה? לפי חכמים, הם לוקחים את ה-300, הרי אין מחלוקת בכלל על 100. כל אחד מודה, לפחות הוא מודה, שכל אחד נתן לו 100. השאלה, על המאה האחרון, על ה-300, על הזה, מה עושים עם המאה הזה? רגע, אתה עכשיו קופץ, אתה ודאי למדת את זה. מאיפה קיבלת את זה? מברוכס עד בו מציא דווקים, לא היה לנו את זה. מאיפה קיבלת את זה? וואי, איזה, אתה הולך לעוד שיעור גם כן? הוא הולך גם לאנגלית וגם לעברית, וגם הולך לזה. כולם לא הגיעו את זה בכיתה אה, בסדר. גם שתיים אוריקסים? אוקיי. אבל לזכור את זה מכיתה A. טוב. טוב. לא, הוא. כל אחד יש לשאול מצטיין, כל אחד יכול להסתכל למטה ולשאול שאלה, זה גבלדק. זה נראה לי הרעש פה וזה. טוב, אז המאה המיותר, ששם יש את השאלה, זה אומר שהוא נתן 100, אז הוא מקבל 100. זה אומר שהוא נתן 200, כל אחד אומר 200, אבל בתוך ה-200 כל אחד מקבל 100. נשאר 100, אז מה עושים? יהיה אמון אחד שיהיה ויליאור. בא רבי יויסי ואומר, מה פתאום? כל ה-300 זה יהיה אמון אחד. אנחנו רוצים כאילו לשים לחץ על השקרן. שזה שמשקר, שלא ישקר, שהוא יודע, כי הוא הולך להפסיד גם משהו, מישהו יפסיד, אז בשביל ההפסיד הזה הוא יודע. דיקי רבי יויסי, אומר, כן, מה יפסיד רמאי? אלו, הכל יהיה אמון אחד שיהיה ויליאור. אז אצלנו במשנה שכל אחד תופס בתלית, אז בואו נשים כאן קצת לחץ, נשים את זה בצד, אף אחד לא מקבל כלום, במשנה כתוב שחולקים את זה לחצי, זה מקבל חצי, זה נשבע, זה נשבע. לא, נשים את זה באיזו קופסה, עד שיהיה ויליאור. אז אומרת לו, בסדר, אז זה לא רבי יויסי, אלא מאי רבונן? זה מעניין, זה אותו לשון כמו אתמול, שיהיה לו. אז מי זה כן? זה גם לא מסתדר לפי רבונן. למה? כי מדי אמרי רבונן שר יהיה אמונה, אחת שיהיה וליהו, הם הרי אומרים, על מה שיש מחלוקת על המאה, זה נשאר עד שיהיה וליהו, עונה מקישר דומי. אז התלית, מההתחלה עד הסוף, כל התלית זה כמו השר. אז גם כן צריך להיות, זה ספקי, על כל התלית, שם כל הספק זה רק על מאה. אז מה שיש ספק, עד שיהיה וליהו, כאן כל התלית ספק, אז עד שיהיה וליהו, אז גם לא מתאים לרבונן. עכשיו, זה בלתי אפשרי. גם לא רבי יויסי, גם לא רבונן, אז מי כן? היי מאי. זה לשון של אתמול גם. אי אמרס בשלוימו רבונן. טוב,
אפשר כן להגיד שזה הולך לפי רבונן. למה? הוסום, שיש 3-8, זה אומר 200, זה אומר 100. דבר די, האם עונד אחד מילה הוא? זה ודאי לא של שניהם. זה ודאי של אחד. אמר רבונן, יהיה אמון אחד שיובל אליו. האוכל דייק אלה מימד אותו הבאי הוא. יכול להיות ששתם ירימו את זה באותו שנייה. אמר רבונן, פלגי בשבוע. לכן רבונן כאן אומרים שצריכים לחלוק בשבוע. אלו ימרס, רבי יויסי, אבל בסדר, אפשר להגיד שזה הולך לפי רבונן, אבל שזה הולך כמו רבי יויסי מאוד קשה, למה? השתו. ומה עושים לבד היא כמונה למר, והיא כמונה למר. אם בוודאות יש לכל אחד מונה, ואף על פי כן, אומר רבי יויסי מונה אחת שיובל אליהו, הכל מונח, אפילו המונה שוודאי שלך שמים בקופסה, שמים את זה עד שיובל אליהו. למה? אנחנו ככה רוצים לשים לחץ על הרמאי, רוצים לצייר אותו עד שהוא יודע. הוכה, דיקי למימרד, אחד מן היו לקולצ'קין. אז קולצ'קין שישים את הכל עד שיובי אליהו. כאן אי אפשר להגיד שאולי לכל אחד יש חלק, אולי לכל אחד אין חלק. בסדר, אז תשים את הכל עד שיובי אליהו. שכל אחד יש חלק אפשר להגיד, אבל להגיד, יש כאן צד שאולי הכל שייך לאחד. אומרת הגמרא אפילו תמר רבי יויסי. הוסום, שמה שיש מונה ומאתיים, ודאי כי רמאי. או, שמעת מה שהוא אמר? הוא צעק מקודם. ודאי כי רמאי. שמה אחד משקר. אז אם אחד משקר, עוד פעם, אי אפשר להשביע אותם. שיש ודאי רמאי, לא משביעים בן אדם שהוא ודאי רמאי. הוכם יהיה ודאי כי רמאי. כאן אפשר להשביע אותם, למה? אם את הרבה ודאי אדוני יגבו. הם רק חושבים שיגביעו קודם. אז אינמי, הוסם כל אסלי רבי יויסי לרמאי, שמה כנסו את הרמאי, כי איך דלוידי, לשים עליו לחץ, הוכם היבסי דאסלי דלוידי. בן אדם שתופס תלית ממישהו אחר, אין לו שום דבר, טוב, אז תשים את זה, אז שיהיה אמון אחד שיהיה עובדם, מה אכפת לי? רוצה לספר לכם סיפור שעכשיו מסתובב קצת בזה, אצל באנגלית, סיפור מאוד יפה, קשור כאן בכמה אופנים. תשימו לב, אנחנו מדברים על קנס ועל הפסד ועל זה. רב זכריה ורליכשטיין, זכרונו לברכה, הוא היה בעל הבוס שהיה נותן דרשות בכל אמריקה, הוא נתן לנו דרשה פעם, היה נושאים על פסוחים, והוא היה, הבאנו אותו לדרוש. הוא דיבר מאוד מאוד יפה, כתבו עליו ספר, לפחות ספר אחד יש עליו, ויש כמה ספרים מהזה שלו, היה לו סמינר. אז הוא מדבר סיפור הזה, אומר שאחד בא לשני, ואני ממש, קרא לי אותו דבר בול פעם, אחד בא למישהו, עם אותו סכום כסף גם, אחד בא למישהו, אומר לו, תשמע, אני צריך 10,000 דולר, אבל רק ליומיים. רק ליומיים אני סוגר איזה משהו, ומי עד הכסף ייכנס? יומיים. יומיים אתה בטוח, לא שלא. יומיים, שבוע, כן. טוב, אז הוא נתן לו את ה-10,000. אל תעשו את זה, אני אומר, גם הסיפור הזה, גם הסיפור שלי, זה נויר ואוהם. למדתי על זה. ניסיון. הייתי צעיר וזה. 10,000 נתן לו, וכמובן היומיים מגיעים, ואין קול ואין נוינו, הוא מתקשר אליו, כלום, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, כלום. שנה. מתעלם ממנו לגמרי. אחרי שנתיים, פתאום הבן אדם מתקשר אליו, אומר לו, תשמע, יש לי 5,000, אבל אתה צריך להגיע תוך 15 דקות. אם אתה מגיע תוך 15 דקות, אני יכול לתת לך 5,000. מה שקורה אחרי רבע שעה, אני לא יודע, אני לא יכול להבטיח לך. הוא נכנס למכונית, הוא התחיל לנסוע מוויליאמסבורג לבור פארק, משהו על הכביש הראשי, הוא נוסע 150 קילומטר לשעה, נוסע וזה וזה. פתאום משטרה. עוצרים אותו. אז הוא אומר לשוטר אותו, אתה יודע כמה? הוא אומר, תשמע, לפני שאתה זה, אני רוצה לספר לך סיפור. יש כאן בן אדם שנתתי לו 10,000 דולר, והוא לא עונה לי בטלפון. הוא אומר לי, אם אתה בא בתוך הרבע שעה, הוא אומר לו, השוטר, תשמע, אתה חושב שאני טמבל? שמעתי את הכל כבר. זה... את זה כבר שמעתי 20 פעם, ואת זה, ואני מכיר את כל הציבורים, שירותים, וצריכים ללדת, מכיר את הכל. מה אתה עכשיו בא לספר לי עכשיו משהו חדש? זאת אומרת, תשמע, בוא נעשה עסק. אתה תבוא איתי, אם הוא נותן לי 5,000 דולר, אתה נותן לי קנס. אם לא, אז תכתוב לי זה. אז השוטר אומר, טוב, זה נשמע רעיון טוב. הוא מדליק אורות, מביא אותו, מסיע אותו עד לשם. והוא מגיע לבית. הם עולים בבית. עכשיו, זה לא שוטר רגיל באמריקה, זה שוטר של ה... שריף. שריף של ההייווי.
הם הולכים עם קביים ענקים, עם כובע כזה של אור, הם נראים, הם גדולים גם, הם סוג אחר. קשיחים מאוד. קיצור, הוא עולה במדרגות איתו, הוא דופק בדלת, הוא פותח את הדלת, הוא מסתכל, הוא רואה שוטר. אז הוא אומר, תשמע, תשמע, זה... אני אמרתי 5, אבל בעצם יש לי 10. ככה, מה יעשה שואל? הוא נבהל. הוא נתן עוד 10. אז הוא אומר, תשמע, אתה... זה ונהפך הוא, פורים. אתה חושב שהשוטר בא, ולא רק שלא תקבל את הכסף, גם תקבל דוח וזה, ובעיות, עם סיבוכים, עם רישיון, ומעצר, בכאלה מהירויות. לא, הפוך. השוטר עזר לך. בגלל השוטר, עשית פי כפו, פי 2. או, מה זה קשור לסוגיה? אתם ת... איך שהיא זה, מה? הוא הודע שוחרר מוחמד. או, הודע, הנה, הודע. רמאי, וזה, כן. זה מעניין, אני סתם אספר לכם את הסיפור שלי, אני מקווה שהוא לא מקשיב לשיעור. לא, הוא לא מקשיב לשיעור. אחד, אני מגיע, הייתי בקייטרינג, ולא היה לי כסף, לא כלום, זהו, הוא בא אליי, אומר לי, תשמע. לפעמים, כן. אז קיצור, הוא בא, הוא אומר, תשמע, אני צריך איזה $10 רק ליומיים, רק יומיים. הוא אומר, תשמע, זה מה שיש לי, אין לי יותר מזה, ואם אתה לא מחזיר לי, אז קופץ לי, הולך לי המשכנתא, הכל, כל הכרטיסי השראי, לא, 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 יומיים, מבטיח לך. קיצור, אותו סיפור, הלוך הזאת, טטטטטטה. בסופו של דבר, הוא לא שילם, לא שילם. אבל מה שכן, הלכתי למשטרה, ו... סיפרתי את הסיפור, ראיתי להם את הצ'ק, שהוא נתן לי את הכל, וכל פעם הפקדתי את הצ'ק, וזה קופץ, וזה חוזר, נו, מה, לא היה כסף? כן, נכנס עכשיו, אני עכשיו מביא לך כסף, הוא נתקע, המכונית שלי נתקע, כל התירוצים, לא שמעתם כאלה תירוצים בחיים. טוב, הלכתי למשטרה, אז הוא התחיל לכתוב לי איזה דוח או משהו, פתאום הוא אומר לי, תשמע, זה בכלל לא קשור, אני לא יכול, אני לא, אנחנו משטרה, זה לא, תלך לבית משפט. אבל בינתיים הוא כתב לי את הדוח, אז היה לי זה מה שכתוב משטרה. אז הלכתי לשוויגר שלו ואמרתי לשוויגר, הנה, המשטרה מגיעה לקחת אותו עוד מעט לכלא, אמרו לי זה, אז היא נכנסה ללחץ ושילמה לי, זה סוף הזה. אז גם היה משהו, אני הייתי צריך לשקר, שם זה קרה לבד. מה? פשעת אני יכול, כן. עד עם הזה, בן אדם הזה לא מדבר איתי, אני לא יודע למה. טוב. אומרת הגמורה. איפה אנחנו? אין לי מושג איפה זה. תלך מציע. ממש באמצע העמוד. שואת הגמורה, תלך מציע. מקח וממכר, מה יקי למימה? הרי במקח וממכר, כל הכסף ישימו בצד. אז הוא כן יצטרך להודות. אלו, אומרת הגמורה, מחברת כדי שלי מקורא. כמו שאמרנו מקודם, שלפי רבי יוסי תלוי, משוות הרמה או לא. זאת אומרת, הגמור, בין רבון ובין רבי יויסי, השאלה, בסיפור הזה של כן, מה שאתם רואים כאן, המונה, 200, בין רבון ובין רבי יויסי, הוסום גם מלחם בניה פינק הוסוי, דיקטוני, זה נשבע ונועית וזה נשבע ונועית, צריכים להזכיר את האוילם, הנה, להזכיר לאוילם. יש חן ונועית, יש בעל חנות, יש פועל, יש בעל הבית, זה חן ונועית פינק הוסוי, יש לו פינקס שהוא רושם דברים. אבל הבית אומר, לפועל שלו, לך לחנבוני, לך לחנות ותקנה מה שאתה רוצה ואני משלם. או תקנה עד 1,000 שקל ואני משלם. הוא אומר לחנבוני, תתן לו עד 1,000 שקל ואני משלם. ביום שישי, בערב שבת, בא החנבוני, לבעל הבית, תשלם לי 1,000 שקל. הפועל בא לבעל הבית, תשלם לי 1,000 שקל. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אני לא קניתי מהחנות. החנבוני, מי? נתתי. קיצור, אחד מהם שקרן. אז שואלת הגמורה, בסיפור הזה, זה נשבע ונועית וזה נשבע ונועית, מה יש מה? אמרים לו, נפקי למומן לבעל הבית, טוב, שהבעל הבית ישלם את 1,000 שקל, אבל שזה ילך לתוך קופסה, ויהיה מונח עד שיובי אליהו. בוא נשאיר את זה עד שיבוא אליהו. מה, למה מקבלים כסף? למה זה שונה מהמונה ו-200 שאנחנו מנישים את שניהם, וכל ה-300 הולך לזה? גם כאן, שכל הכסף ילך עד שיובי אליהו. דו, בוודאי כרמאי, אחד מהם ב-100% משקר. או שהפועל לקח סחורה ב-1,000 שקל מהחנות,
או שהאחן ואני לא נתן לפועל. קיצור, אחד מהם שקר. אומרת הגמורה אמרי. יש כאן במציא גם אמרי. אמרי, הוסום היינו תאים את דאומר לחן ואני לבייס. שמה בחן ואני הבן כוסוי, הבעל החנות אומר לבעל הבית, אנוש ניחוסו. בקיצור, מה שהגמורה אומרת כאן, זה שכל אחד אומר לבעל הבית, אני לא מכיר את השני. מי הוא? אני לא התעסקתי איתו בכלל. אתה אמרתי ללכת לחנות, עשיתי כמו שאמרת. מה אכפת לי מהבעל הבית? מה אכפת לי שהוא שווה לי ולא ישווה לי? זה לא קשור אליי, אני לא מכיר את הבעל הבית. אני קניתי עם החנות כמו שאתה אמרת לי. הבעל הבית של החנות אומר, הבעל החנות אומר לבעל הבית, אני לא מכיר את הפועל שלך, זה לא מעניין אותי. יכול להיות שהוא שקרן, לא התעסקתי איתו. אני שמחתי עליך, אתה אמרת לי, תן לו עד 1,000 שקל ונתתי לו. עכשיו, מה יעזור לי שיבוא הפועל וישווה לי? בקיצור, שניהם אומרים, הוא לא הבעל דובר שלי. אנו שליחו זה דוח קו דינו, מה יסליגה בסוחר? מה אכפת לי מהשכיר? אגב, אתה גם שתה בלי, אפילו שישבה לי, לא ימהם לי, אני לא מאמין לו בשבוע. את אימנת, אתה אימנת לו. דולי אמס לי, בסעד ידי אהב לי. אתה לא אמרת לי, תעשה את זה לפני הידים, אמרת, תתן לו. או, ואותו סבור, בדיוק הפוך, בסוחר נמי אומר לי לבעל הבייס, אנו אהב לי, ויתוך כבוך, אני עשיתי מה שאמרת לי. מה יסליגה בכן בני, מה אכפת לי מהחנות? אף אחד משתה בלי מהם לי, בעל הבית של החנות, הוא שקרן ידוע, מה אכפת לי ממנו? היקח את הבית, משתה ומשקנים מבעל הבית, לכן זה לא יהיה אימונוך, כל אחד מקבל את הכסף מהבעל הבית. תוני רב חייר. סתם, דבר מעניין, לא קשור לשום דבר ואני בדרך כלל לא עושה את זה, אבל אני לא רוצה לשכוח את ההלוכה הזאת. כולם יודעים, לא קשור לסוגיה, באמת לא קשור לסוגיה, אבל קשור לעודר א', חשבתי שזה משהו מאוד מעניין. כולם יודעים אם יש תאומים, אחד נולד ברביעי לאודר, והשני נולד בשמיני לאודר, לא יודע, קרה משהו שם, היה הפסק בלידה, ואחר כך בבר מצווה יש שנה מעוברת, שתי אודר, אז יוצא ש... לא, כן? אתם מכירים את זה. הלידה, לא, הלידה לפני השקיעה ואחרי השקיעה. הנה, אחד נולד בלא אמריקה. אז בסוף, אוקיי. אחד נולד בלאן ואחד נולד באלף. ובשנה, יש שנה שלא מעוברת, אז הבר מצווה של הזה, הוא נולד באלף. אז הוא לפני. אז הוא לפני ואז אחרי. בסדר. מצוין. מה קורה אם הם נולדו בשנה מעוברת? בחוף טס, בלמד א' וב' והבר מצווה שלהם גם בשנה מעוברת. לא. My grandson. זה קרה ל... בון עוד א', במה? זה אותו דבר, לא, מה אותו דבר? לא. נו, אז מי שנולד קודם, הוא הבר מצווה שלו קודם. כן. אבל גם הוא אומר לא. שבשנה המעוברת של הבר מצווה הופכים את זה. כמו בשנה, כמו ב... לא כמו שאנחנו חשבנו. ככה הוא אומר, סתם חשבתי, אני זרוק את זה. לא פוסקים כמו המגן אברהם, אבל הוא... החופץ חי, הסמסויפר פוסק כמו... המוגן אברהם הזה, סתם, משנברו, אומר, סתם, דוחה את זה ככה. כמו המוגן אברהם. כן. שזה באודר בייז, לא קודם, הוא... לא, סליחה. אז זה באודר בייז, הוא באודר א', אז זה ב... הופכים את זה, כאילו. שניהם באודר א'. שניהם באודר א'. טוב, לא משנה. בוא נמשיך הלאה, כאילו שלא היה. מה? לא. זה הבדל של כמה שבועות. כי מקדימים את הזה של אודר בייז לאלף. קיצור. הוא אומר שהוא ראה את זה, זה שבלמד. אם היית עושה כמו המוגן אדום, לא היה לך את הבעיה. כי הוא היה הומן. חשבתי זה הפוך, שהם באים באודר א'. אתה ראית את זה? אני ראיתי זה היום. היום ראיתי זה בפנים. אבל בסדר, טוב. אתה אומר שזה מאודר א' נדחה לאודר בייס. טוב, תסתכלו על זה, תחשבו על זה, לא יודע מה.
בינתיים אנחנו אוחזים בעומד בייס, באמצע. לא, אני צוחק. טוני רבי חיו. טוני רבי חיו, מונה לבי אותך. הוא לא זוכר מתי נולד. טוני רבי חיו, מונה לבי אותך. ולא יאמר, אין לך ביודי כלום. מונה לבי אותך, אתה חייב לי כסף. והוא כופר הכל, אין לך ביודי כלום. ואידם, אידם אויסוי שיש לך מישם זוז. רבו איסאי, סיפור מאוד מעניין. דרך אגב, אני זוכר שאת הסוגיה הזאת למדנו שבועיים. לפחות. היום נלמד את זה בשתי דקות. לא, לא שתי דקות. בוא נביא אותך. אתה חייב לי כסף. ואתה כופר הכל. עכשיו, אם אתה מודה במקצס, בואי זה במקצס. בואי זה במקצס, אתה הנה ישובה. צריך לשבה. אם אתה כופר הכל, אתה לא נשבע. גם נראה את הסבור עוד שנייה. מה קורה אם עדים באים ואומרים שאתה מודה במקצס? הם מודים בשבילך כאילו. אומרים, זה לא נכון מה שאתה אומר. אתה חייב לפחות, אתה חייב חצי. ועדים, עדים, מויסי, בואו, בואו, תתארגנו. אתה מבין? בוא, אתה בא? איפה וואי וואי? ועדים, עדים, מויסי, שיש לי 50 זוז. נויסן לא יהיה 50 זוז. וישוב על השאר. הנה, השתי עדים הם כמו מויד ומקצס. ישוב על השאר. שלא יתה יוידו אס פיו גדוי לו מוידו אס עדים מקו החיימר. שאם הוא הודה, הוא מוידו במקצס. הוידו אס עדים לא יכול להיות יותר גרוע ממוידו במקצס. ותן נתונו, ויש לנו ראייה מהמשנה. שניים מויר זה מטלס. זהו אומר נמצסיו, וזהו אומר נמצסיו. אז הנה זה עובד ככה, בואו. יש לי משהו, יש לי טלס. אתם תעמדו שם, בצד, רגע, אבל בתוך הזה. לא, לא, הנה כאן, בואו. אתה תעמוד כאן, אתה סוחב, הנה, אתה סוחב. לא, כאן, מה זה? כמו שצורך. זהו, או, יופי. שניים אומרים זה מטלס. אתה תעמוד לידו, תחזיק לו ככה, כאילו שאתה חבר שלו. לא, ככה, על הזה. אותה זוי. הם עדים. ואנחנו תופסים. אז הם עדים שהוא תופס, ואם הוא תופס, אז יש לו לפחות חצי. אז זה אומר שאני שקרן. הם עדים נגדי. כן? לא הבנת. הם עדים שלו, שהוא יש לו לפחות חצי. לא, שהוא בעלים. עזוב, גם לי יש עדים. גם לי יש עדים, הנה, הנה, תבואו. לא, לא, ככה הם עדים. שמשהו תופס, זה שלו. הוא תופס חצי רק. אני תופס חצי, והוא תופס חצי. אז לא יש עדים שאני שקרן, שבעצם חצי שלו. אני אומר הכל שלי, כן? אני אומר כולו שלי, והוא אומר כולו שלי. לא נכון, כולה שלי. כולו שלי. לא, יפה, הוא עושה את זה טוב. וואי וואי. אפילו שתי עדים, הנה. הנה יש שתי עדים. רק הנקודה כאן זה אין לו שתי עדים. זה כאילו שיש לו שתי עדים. ענן צהדה. אנחנו עדים בשבילו. הם לא אמיתיים, הם פייק. פייק ניוז. כן. גם לי יש שתי עדים, בדיוק כמו שיש לו שתי עדים. אבל הנקודה זה שלמה אני נשבע? כי העדים האלה מודים בשבילי שאני שקרן על חצי. כי הרי הם מידים שלא יש חצי. ואם לא יש חצי, זה אומר שמה שאני אומר שיש לי השלם, אני שקרן, לפחות על החצי, שהם מידים. אז הם גורמים לי שווה. ככה הגמור מבינה. שהשתי עדים האלה, כאן, שהם לא באמת, הם כאילו עדים, ענן צעדי עדים, הם אלה שמכריחים אותי לשווה, אפילו שאני לא הודיתי. אני כופר בכל, אני אומר, הכל שלי. אז למה אני נשבע? תחשבו, למה אני נשבע? כי אני מודה במקצס בעצם. הם גורמים לי להיות מועדים במקצס. אין עדים. מי העדים? רק בשיעור הזה יש עדים. המציאות, אנחנו רבים באמצע החצר. אנחנו באים לבזן כמו שאתמול, הגיעו לבזן והם נפלו. טוב, תודה רבה. ישכוח עדים. ישכוח, תודה. אז זאת אומרת, הגמור, בוא נראה בפנים. אני אגיד לכם, משהו הכי מעניין זה, שהשנה הלכנו לספארי עם כל המשפחה, כן?
והנכדה שלי הקטנה לא יודעת לדבר כלום, היא יודעת מילה אחת. היא קוראת לפיל, פיל, בייבי. זה הדבר הכי גדול שיש בג'ונגל, בייבי. ככה, זה ראש של קטן. טוב. אומר, אני אומר, סיידי, מה זה טוב, סיידי די, מה זה טוב, או, אתם רואים? איזה שמונה שורות מלמטה. ואוכו, כיוון דה תופיס, מכיוון שאתה תופס, ענן צעד, או, מה זה ענן צעד? התורה, לא יודע מה, אנחנו עדים בשבילך. דה מה זה תופס, סיידי די, ומה זה תופס, סיידי די, לכל אחד יש שניים. וקטוני שובה. וכתוב שזה שווה, אז מה הכוונה? שזה מוריד את הטענה שלי, שהקול שלי, לחצי. אני מודה, לא, לא, אתה צודק, חצי שלך. איך? הידי עדים, הידים מכריחים אותי כאילו, זה עדוס, זה העדות עושה כאן מוידי במקצס. אז רואים שנשבעים על מוידי במקצס. אומרת הגמור, מי שלא תהיה ידוע ספיק גדול אם ידוע עשה עד מקו החוימר? כאילו, מהיך תעשה שתגיד שהודעה זה כן יותר חשוב מעדים? הפוך. אם יש עדים, אז זה מוידי במקצס, מה? אני אומר ש... אני לא חייב לך כלום. העדים באים ואומרים שאתה כן חייב. אז למה? אז מה פתאום שהייתי חושב שאם אני מודה, אני חייב שבוע. ואם אני לא מודה והעדים מודים בשבילי, אני לא... מה פתאום שאני אגיד כזה דבר? אני צריך קו החוימר עוד. למה צריך קו החוימר? אומרת הגמור, שלא איתו אימר, הוידו אז פיו, הוא דרמי, או רחמון שבוע עלי כדרבו. או, בדיוק היה לנו את זה בבוא, וכמה גם... בוא נראה, יש כאן איזה מוידה מיקסס משהו? לא. או, יש כאן איזה משהו, בוא נראה. זה הפעם ראשונה שאני רואה את זה. אז הסחוכים שלו, פתוחים שם, גוואלדק. כל ישיבה יש אחת כזה, שתיים לפחות. טוב, חיים כי אפשר ללוות, ככה אומרים בעברית? ללוות, כן, אמריקה כתב את זה. אפשר ללוות ממך 100 שקל? בוודאי. הוא נתן לו 100, כן, גוואלדק. לביתי לו והוא לא משלם. הבאתי לו והוא לא משלם. נתקן את זה עוד מעט. אני חייב רק 50. זה מאוד במקסס. אין לי, או, והוא חושב בראש שלו, אין לי כסף. אבל אי אפשר לחבוב הכל בפני חיים, כי שלם הוא חי יותר. או, תשמע. אז תשבה על 50, תשלם 50, אני חייב רק 50. או, הנה הוא מודה. אני חייב רק 50. טוב. אומרת הגמור ככה. דום רבה, ונימה אמרו, תוירו, מוידי מיקסס את אני שובה. מה, מה? למעשה, הוא מישיבה וידה, למה אין לו מיגוי? תגיד איזה סבור שאתה רוצה, ברישוינים. אם הוא מוידי במיקסס, אז יש לו מיגוי, הוא יוכל לשקר יותר טוב, הוא יוכל להגיד, אם הוא שקרן, אם אתה חושב שהוא שקרן והוא צריך לשווה, הוא יוכל להגיד, כואב הר הכל, כן? הוא יוכל לחפור בהכל. או שהוא, בוא נחשיב אותו לפחות, מי שווה ידע אומר רשב. אז, בואי נדמי קצת אני שווה, למה? חזוק אין עוד מי יספון לפני בר חויבוי. האמת היא שהוא לא יכול לשקר. אתה לא יכול להסתכל לבן אדם בעיניים ולהגיד לו, לא נכון, לא הלוות לי. אז אמרתי פעם שנפוליאן אמר, שכחתי כבר מי זה היה, בריסקירוב או משהו, אמר, התורה שלכם זה לא צודק. אני יכול להסתכל בבן אדם בעיניים ולהגיד לו, אני לא חייב לך, מה? אז הוא אומר, אתה יכול, כי אתה גוי. לך עם בושה, לנו יש, יהודי זה אחרת. יש לנו בושה, אנחנו לא יכולים. בסדר, לא יודע אם הוא נפגע או לא נפגע, לא יודע אם הסיפור האמיתי. ככה אומרים, אה? What, the people lie? לא, לא חושב, הם אומרים לך בפרצוף לא? לא, הם אומרים תירוצים. פעם הוא היה יהודי וגוי היה גוי. פעם חוסד היה חוסד, אני שומע. לקחת את זה משם. בואי דריסס, אני שובה. חזוק אני עוד מי יספור לבני בחוי בוי. והי בקודו בואי דנכפרי. האמת היא שבן אדם היה צריך לכפור בהכל. ועודו לא כאפרי משום דין, עודו מי יספור נוב. אי אפשר, מציאותי, להסתכל על בן אדם שעשה לך טובה, ו... לשקר לו. והי בכולי בוי דלוי דלי. בעצם, אם יש כזה חזוקו, אז הוא צריך להודות על הכל. אז מה הגמור רוצה להגיד כאן? הגמור רוצה להגיד
שהוא לא חשוד על שבוע, הוא לא שקרן. אם בן אדם שקרן, אז הוא לא יכול לשווה. אנחנו רוצים להגיד, תשמע, יש לו, הוא מראה את האוטו, כמו שאמרנו אתמול. יש לו תירוצים, הוא לא בן אדם רע, יש בן אדם רע. יש בן אדם שיש לו יצור קטן, הוא כזה, טוב, אני... הוא יכול לשווה. זה, בשבילו שבוע עוזר. בדום שיש לו יצור חזק מאוד, אז הוא לא יכול לשווה. ועידל היועדי, השתמות איתו גם שתעמת מיני. הוא פשוט רוצה לקנות קצת זמן, הוא חושב שמחר הוא... איך אמרת? אתה לוטו? ינצר? לא ינצר. יזכה בלוטו. מחר הוא יקבל איזו משרה חדשה, לא יודע מה, כל פעם יש לו איזה רעיון. אבל היום אין לו כסף, מחר יהיה לי כסף. אז הוא קונה עוד דקה, עוד יום. שתמות איתו גם שתעמת מיני. סוב הרדה עבוד יזוז ופרן, אני אומר לכם, הסיפורים ששמעתי מהאנשים כל השנים, איזה סיפורים מזויים, לפעמים זה אותו, זה נשבר להם חונית, קניתי איזה, אני בא מחר, שמתי בבנק, אתה יודע, אחד אמר לי, אתה לא תאמין, מס הכנסה, שם לי, זה, כל הבנק שלה, הכל כפוג, הנה, שולח לי איזה משהו, וואטסאפ, להראות לי משהו שהוא כתב במחשב שלו, שזה הכל כפוג, וזה, אותם תירוצים, מכיר את זה, יכול להיות שהוא לא רשע, הוא פשוט רוצה לקנות זמן. שלום עליכם חבר'ה בזום. שבסי. אין כל כך הרבה, מה אני רואה? זה 20 אנשים אולי. כמה יש שם? כמה? 28. 28? זה יפה, בערב שבס. זה כמו שלנו, יש פה ביסמר זה שכילי. אה? אין בלזר שם, אתה מבין לי. לא, הבלזר שלי, אני לא יכול להיות בלזר אחר. יש בלזר אחד בעולם. מנחם מנדל פנסר, זה הבלזר. בלזר הזה. יש איזו תמונה, הרב הבלזר, היה איזו תמונה של איזו חוסד, הסתובב בכל הזה, איזו חוסד שמסתובב עם פלאפון שכתוב איזה MDY. טלפון לא קשר, אבל ההכשר הוא שם את ה-MDY. אתה מכיר את הבן אדם הזה? תשים אותו עכשיו, את הבלזר. מכיר? בוא נראה את התמונה יום אחד. הנה, בוא נראה אם אני יכול למצוא את התמונה הזאת. באמצע השיעור. לא, לא. יש לי שתי טלפונים, כי בחדר לא נותנים לילד שלי להיכנס עם זה, אז יש לי את זה. שנייה. איפה זה? לא, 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 זה תמונה, אתם חייבים לראות את התמונה הזאת. או, הנה. יאללה, לא יודע אם אתם... מאושר. טלפון מאושר. אוקיי. בסדר. ויידגן שס, יש שבס עוד מעט. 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 סוב עד, אבל פרן עלי. בוא נאמר, מונו, רואו ישוע עלי. זה בן אדם טוב. הוא בן אדם בעצם ש... הוא רוצה לעשות את הדבר הנכון. וכי היחד לא ידע לי בכולי, אז בוא נשים עליו שבוע. וכזה בן אדם, הוא לא ישווה לשקר, וככה הוא יודע בכל. אבל לא ידוע הסעידים. דלק למימה אורחי. שבאים עדים, הגמור שואלת, ודאי אם באים עדים, הוא צריך לשווה. לא נכון. בן אדם שצריך עדים להגיד שהוא חייב כסף, הוא רשע. מי אמר שהוא יגיד את האמת בשבועה שלו? זה בן אדם שהודה כבר, הוא באמס, הוא רוצה להגיד את האמת. יש לו קצת בעיה להגיד את כל האמת, אז השבועה ידחוף אותו והוא יגיד את כל האמת. אבל בן אדם שמשקר לגמרי, רק פשוט הוא נאלץ ל... לשווה בגלל שהיהידים הגיעו, כי זה בן אדם ישקר. רק רציתי לשתף איתכם, באנגלית, בשיעור באנגלית, משלמים $1,800 להגיד שהפכנו את הדף. כי היה פעם מחלויקס, בדיוק אני עכשיו נזכר, זה פישל שהמציא את זה. יש אחד פישל בבולטמור, שהיה איזו שאלה אם זה להפוך את הדף או להפוך את, את העמוד. לא יודע, קיצור. אז הוא אמר, יובה, שליש, מי שישלם $1,800 יחליט איך אומרים את זה. טוב, אז... החבר'ה, באיזה בכנסת בבולטמור, כתבו לי ככה, $1,800, שאני אגיד את זה כל יום ל-30 יום. הפעם הראשונה שקראתי זה, בכיתי. אתם לא תפקעו, אתם לא תבינו כל כך, אבל אני רוצה לשתף אתכם. כתוב ככה, בכנסת של נר תומית בבולטמור, לזכות פישל ואשתו, בגללו 137 אנשים למדו. אז ככה, הוא נכנס לבכנסת, לא הכי, בוא נגיד, בכנסת מסורתי כזה, יותר לייט. שמה, לא משנה כבר. זה לא... אנשים שחלק מהם
אף פעם לא ראו גמרא בחיים שלהם, לא מה ישיבה, לא, אף פעם לא ראו ישיבה. הוא שילם לכל אחד $1,000, אם הם סיימו את מסכת סבבא קמא, ו-137 אנשים סיימו, למה? הוא אמר להם, אם אתם תעשו את זה, אז אני אתן להם, אם יש לי 100 אנשים, אז אני אתן להם בכנסת $100,000. אז 137 אנשים התחילו, ו-137 סיימו. ביניהם נשים גם, ואל תשאלו מה שהיה. חלק מהבדיחות שלי שאמרתי, אמא דוי מן החמור, והיה לנו תמונה של חמורים, אז אחד כתב לי, היי תוכן, אתה אומר כזה דבר על ערבים? מה, ערבי הוא זה? הוא אמא דוי מן החמור? אז אמרתי, מה, תראו מה הוא עושה. הם הרגו, זה לא כולם, לא ככה כולם, אי אפשר לדבר ככה, כל העם, קיצור, כאלה, בסדר, לא, אתם מבינים כבר את הסגנון. אז כתוב ככה, בגללו, בזכותו, נלמד 16,000 דף, 16,166 דף, ולמעלה מ-727,000 דקות של תוירו. כמעט 3,000,000 דקות של תוירו, והם סיימו מסכת סבבא קמא, והוא עשה להם סיום יפה וזה. בן אדם, סתם, הוא נכנס לזה בכנסת, הוא החליט שאת הכנסת הזה הוא רוצה לחזק, לשלום הישראל. אותו בן אדם שילם גם לבן של דני פיין, שלא היה שם תוירו מצווס, שילם לו שילבש תפילין כל יום, ושילמד מסכת מגילה, ובאמת הוא ממשיך, עד עכשיו הוא עושה את הדף, זה משהו, כן, טוב. אתה צריך חיזוק? אתה חמש שנים? החבר'ה פה גם צריך חיזוק. כן. תביא, מה עם התינוק? אולי הוא יקרא לו פישל. אומרת הגמורה. ומה יקרא בחוימר? רגע, אבל לדוע עשה ידי נגד למה מרוח אימן, לא יקרא משמע לא קרא בחוימר. לכן צריך קרא בחוימר להגיד, שאם בן אדם מודה בעצמו, הוא צריך לשווה, אז קרא בחוימר שמעידים באים. ומה באמת הקרא בחוימר? ומה פיו? בן אדם שאומר מהפה שלו, שאם מחייב עם עומד, מחייב ישוע, או תכף נראה מה זה בדיוק, שהפה שלו לא יכול לחייב אותו כסף, אבל זה מחייב אותו שבועה. אם בן אדם אומר שהוא מודה במקצת, אז הוא חייב שבועה, על פי הפה שלו. לא היה כאן עדים. עדים שמחייב ונועסים מומוי, הנה נדין שמחייב ונועסים שבועה. אז ודאי עדים שכן יכולים לחייב כסף, כן? רק על פי עדים צריכים לחייבים כסף, אז ודאי שהם יכולים לחייב בן אדם שבועה. שואל את הגמור, הוא פיו אין מחייב עם עומם, פה לא יכול לחייב עומם, והוא הידוע אז בלדין כמי עדים דומי, יש לנו איזו תמונה כאן, יפה מאוד, אני אהבתי את התמונה. הידוע אז בלדין, אם הגנב מודה, אז זה נגד 100 עדים. בן אדם, כן, בן אדם כן יכול להגיד, גנבתי, הוא חייב. הוא אומר את הגמור, מי עומם כנס, במקרה הזה למשל, שהוא אומר גנבתי, אז הוא לא חייב כפל. כפל זה רק שבאים עדים ומעידים שהוא גנב. אבל אם בן אדם בא בעצמו ואומר, אני חייב כפל, הוא מודה בכנס ופוטו. הוא גם פטור מהדלת וחמש. מודה בכנס פוטו, כן? זה שהוא חייב את עצמו כן, זה לא של מומן. כן, לא, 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 הגמור אומרת שלא. למה לא? לא, לא, לא. הגמור אומרת שזה כן עכשיו מומן, כן, ודאי. תביא לי מקרה, זה כן, מומן כן, ודאי. קרן הוא מחייב, זה ודאי מומן. תביא לי מקרה שהפה שלו לא עובד. הפה שלו לא עובד בכנס. ובאותו דבר, עדים כן עובדים. יש לי מקרה, ציור שהפה שלך לא עובד, ועדים כן עובדים. הנה, עדים יותר חזקים מהפה שלך. נכון, המקרה הזה שהוא חייב את עצמו קרן, זה עובד. זה לא בכל מקרה. ומה הפה שהם מחייב בכנס, מחייב ישבוע? או. אז הנה הקו החיים. ומה הפיו שאין לי מחייב כנס? מחייב שבוע, הפה שלו שלא יכול לחייב אותו כנס, יכול לחייב אותו שבועה, עדים שמחייבים איזה כנס, אין עדים שמחייבים איזה שבוע, ודאי שעדים יותר חמורים. אומרת הגמור, מה לפיו שכן מחייב קורבן? הפה מחייב קורבן. בואו נראה סתם, לא צריכים את כל הזה, מושג בשעס, כולם יודעים, מועדים כנס פוטו, אבל... פה... מחייב אותו קורבן. בואו, כי יש שם נחס מאלה, וסוודו, הוא בעצמו מתוודה, הוא מודה, והביס השום אל השם. תוהים הבעידים, שהם מחייבים לו איזה קורבן. איך אנחנו יודעים שהעידים לא? אוי, הוי דאי לא אבחת עושוי. זה דווקא אם זה מעצמו, ולא הידי העידים. תוהים הבעידים שהם מחייבים לו איזה קורבן. ואתה גמור לקשו. רבי חי יקירו מי סביר אליי.
מכיוון שרבי חייא סובר כמורה מאיר, אז עדים כן יכולים לחייב אותו קורבן. עכשיו ניכנס קצת לסוגיה, כאילו בסוגריים. כל הסוגיה זה בסוגריים, אבל הנקודה הזה שרבי מאיר סובר, שעדים כן יכולים לחייב קורבן. דאמר עדים חייב נשיא קורבן, קו וחומר. דסנן, אמר לו שניים אכלת חלב, והוא אומר לא אכלתי. הנה, האם עדים יכולים לחייב אותך קורבן? רבי מאיר מחייב וחכמים פויטרים. אנחנו פוסקים כמו חכם רבי יוסי. אתם הייתם בטוחים שעדים יכולים לחייב קורבן, כן? יוסף, זה לא היה אתה? אתם. טוב, ודאי, הייתם חייב... כן, כיוונתם לרבי מאיר, אבל לא כמו חכם. עומר רבי מאיר מביאו שניים לידי מיסר חמור, או אם שני אנשים יכולים להרוג בן אדם, לא הביאו לידי קורבן הקל, ודאי שהם יכולים לחייב אותו קורבן. שמה? עוד פעם. הם טוענים, הוא, הבן אדם הזה אכל חלב. הוא לא ידע, הוא אכל חלב. אנחנו ראינו, זה היה חלב. הוא חשב שזה שומן, והוא אכל חלב. אמרו לו, מה אם ירצה לו עם המאיזו דייסי? היא פוטר. אם הוא רוצה לשקר, מה להישק? הוא יוכל להגיד, אתה לא יכול להעיד מה יש בראש שלו. אולי הוא ידע טוב טוב שזה חלב, והוא עושה כאילו שזה שומן. אתה לא יודע. מה? אבל את המציאות יכול להיות שהוא לא יודע. נכון, אבל אתה יכול להעיד את זה. אתה יכול להגיד את המציאות, אתה לא יכול... יש מקרים כאלה, כן, יש מקרים שזה הגיע מהחנות ואין מצב שהוא ידע, נכון. הוא אומר שהוא לא יודע. נכון. אבל אם הוא רוצה לשקר, הוא יכול להגיד מייזד. ואז הוא לא יחייב... איך אני יכול לחייב אותך קורבן? תגיד לי את הציור. אני אגיד, אני עשיתי את זה בכוונה. תגיד, אם תרצה להגיד בכוונה אתה יכול, אבל אם תגיד... נכון, אז לכן אין לך כוח. אתה לא יכול לעשות משהו שאני יכול לצאת מזה. אתה יכול לצאת, אני יכול לבד את העובדות, להגיד לך. אתה לא יודע מה זה היה, זה שומן וחלב. אני יודע שזה היה... אבל זה לא החייב, אתה לא מחייב. עדים יכולים לחייב אותך כסף. רגע. יואל, אם עדים יכולים לחייב אותך כסף, ואתה יכול לחוץ כפתור כאן, ואתה לא צריך לשלם, אז הם לא החייבו אותך כסף. אתה מביא קורבן בגלל שהם באו. זה לא נכון. אני ברגע יוצא מזה. אם אני רוצה. אלו מה לפיו שכי מחייבי אושם. בשום יחינום, כן? שום יחינום שטען, בדיוק היה לנו בבוב קאמה. שום יחינום שטוען, זה נגנב. שום יחינום הרי פטור מגניבה ועבדה. והוא אומר, זה נגנב. והוא בעצמו גונב את זה. אחר כך הוא נשבע והוא הודה. הוא הודה שהוא שיקר. אז מה הלוכה? אושם וחוימש, יפה. אלו מה לפיו שכי מחייבי אושם. זאת אומרת, הגמורה... אושם, היינו קורבן. שגם רב חייא יסבור כמו רבי מאיר, כן? וכמו שבחטוס רבי מאיר אמר שהעדים כן מחייבים, אז גם באושם, מה הרווחת? הקורפונים, אלא מה לפיו? או, טוב. אז מה יצא לנו? שההודעה שלו זה לא יותר חזק מהעדים? מצוין. אלא מה לפיו שכן מחייב וחוימש? אז לא, קו החוימש זה ככה. קו החוימש של רבי חייא, יש מצב שהפה יכול לחייב את עצמך חומש, במקרה הזה שהוא טען, עוד פעם, הוא היה שם חינם, הוא טען שזה נגנב, והוא נשבע שזה נגנב, בסוף הוא הודע שהוא שקרן, הוא הודע מעצמו, אז הוא חייב קרן, חוימש ואושם. זאת אומרת, הגמור לקשי, רבי חייא כרמי סביר לי. כי איך, אם חייב די קורבן בקו החוימים, אם חייב די חוימש בקו החוימים, גם, כמו שהפה יכול לחייב, גם העדים יכולים לחייב. אלו, מה לפיו שאינוי, שכן אינוי בהכחושו ובהזומו. הפה, אם בן אדם מודה שקרה משהו, אז אי אפשר להכחיש אותו, ואי אפשר להזים אותו. הנה כאן. הבן אדם, זה סתם להסביר מה זה הכחשה, מה נפקמין בין הכחושה הזו. העדים האלה אומרים, אנחנו ראינו שהגדול הזה, מזקן האדום, הוא הרג מישהו, כן? אז באים העדים והם אומרים, לא נכון, הוא לא הרג. אז הם רק מכחישים, הם לא אומרים שום דבר. רק מה שאתה אומר, מה שאתם אומרים זה שקר. עכשיו, אם בן אדם... אתה מביא אותם שאני אגיד לך מי העד, כי הם רק פה אמרו, לא, זה לא הוא. אתה רוצה שיגידו לך מי הוא ספציפי? ככה אני מבין? לא. מה, העדו שאתה אמרת, אתה ראית שרובן הרג את שמעון? לא נכון, אנחנו אומרים שלא נכון. אנחנו יודעים, זה מישהו אחר הרג אותו, לוי הרג אותו. בסדר, מכחיש, זה להכחיש. אבל יש הזומר, מה זה הזומר? הזומר אומר...
אימו לא איזה, העדים באים אומרים, אימו לא איזה, מה זה? או, הנה, חייבים לראות את זה. אתם, העדים, אתם הייתם איתנו באותו יום, אותו יום שאתם אומרים שראיתם שמישהו נהרג, אימו לא איזה, זה משהו הרבה יותר חמור, זה הזומר. דרך אגב, הוא תיקן את האצבעות. פעם זה היה כפול, זה, טוב. לא, זה היה, לא, פעם זה היה שתיים אותו, אותו זה, אותו כיוון. כן. חיילס ושוטנסטים באנגלית, יש כאן כל מיני דברים מוזרים. כן. אבל זה אימונואיזם. אז עוד פעם, פה, בן אדם שמעיד לעצמו, אתה לא יכול להכחיש אותו ואתה לא יכול להזים אותו. טועים הבעידים שיש לנו בהכחוש ובעזור. אז הנה, יש לנו סיפור שהפה של בן אדם יותר חמור מעידים. אז מה הקו החיים? אלו אסיו מעיד אחד. סליחה. תכף גומרים. אלו אסיו מעיד אחד. מה עיד אחד שאם חייבוי מומוי מחייבוי שבוע? עד אחד יכול לחייב בן אדם שבוע, אבל לא יכול לחייב כסף. עדים שמחייב ולא עושים מומו, הנה עדים שמחייב ולא עושים, זה הקו החיים. עדים שכן יכולים לחייב כסף, ודאי שהם יכולים לחייב שבוע. אומרת הגמור, מה לעיד אחד, שכן על משהו מעיד ונשבע. השבועה שהוא מחייב, זה על הדבר, על החפץ שהוא נשבע. אתה אומר בעדים, שמה שכופר הוא נשבע. הם רק מעידים על חצי, חצי שלו. על החצי השני שהם לא מעידים, על זה הם נשבע. אז במילא, זה לא דומה בכלל, רבוי סי, שיהיה לכם יום טוב ונעים, גוד שבס, במוצאי שבס ברבע לעשר, ואם אתם דוברי אנגלית, אפשר גם בשמונה וחצי.